מאוד נהנית לעבוד בגן הזה, יש בו אווירה מאוד נעימה, החדרים עצמם מאוד מרווחים, ויש לילדים מקום להסתובב ומקום לכל דבר. אני מרגישה שהגעתי באמת לגן חמישה כוכבים. הסיסמה שלנו, כולנו, בבית הספר הזה, זה שאף תלמיד לא נשאר מאחור. כולם מקבלים מה שהם מבקשים מבחינה גם רגשית ומבחינה גם חברתית. ההישג הגדול שלנו במערכת החינוך בפרדיס זה שהצלחנו לאסוף את הילדים שהיו נושרים במערכת החינוך. הצלחנו לגייס אותם, לעטוף אותם ולאהוב אותם ולהאמין בהם. ואיתם הגענו ל-90% זכאות לבגרות. יש פה הרבה מעבר לכל בית ספר אחר שיכול לתת. למדתי בבית ספר תקשורת מעשית, למדתי פה לביים, לערוך, לצלם, בחרתי לעשות סרט על העדה הקפקזית, על השידוכים, על המסורת של הנישואים בעדה הקפקזית, מתוך נקודת מבט שלי. כרגע אנחנו מעומדים בתחרות בהוליווד. אור עקיבא זה מקום קטן, וכשממקום קטן מגיעים למקומות גדולים זה הישג. המרכז יום נותן מסגרת מוגנת לאנשים מבוגרים בנהריה, ובהרבה פעמים אנחנו מונים אשפוז סיעודי. בבוקר אני מסתכלת מי בא, אם מישהו חסר אז אני מחפשת אותם. ואני פה מוצאת את החברה, את הכל. יש לנו התעמלות בבוקר, יש גם אוכל, מרצים נחמדים וטובים, וזה חשוב מאוד. שזה מועדון א', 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 בעשור האחרון נבנו בנהריה, ברחבי העיר והשכונות, אולמות ספורט, מועדוני נוער ומתקני ספורט שונים ששדרגו את העיר בצורה מאוד מאוד משמעותית. הספורט פה מאוד מפותח, תנאים טובים, מקום טוב, יש פוטנציאל, יש פה אנשים שאפשר להוציא מהם שיהיו אלופים הבאים. הספרייה הזו במבנה הנוכחי שלה נפתחה לפני כ-4 שנים. זאת ספרייה עירונית, היא משרתת ילדים, נוער, מבוגרים. כשיש מבנה כזה מפואר, אני חושבת שזאת הספרייה אחת היפות בארץ, ואנשים ככה מתלהבים ורוצים להיות פה. בזכות התרומה של מפעל הפיס נבנו כאן מתקנים ברמות הגבוהות ביותר. חיי התרבות עשירים מאוד, הפריסה של המבנים בכל העיר מאפשרת נגישות לכל תושב. אתה רואה שהעיר מתפתחת, גדלה, התחושה טובה שאנחנו לא עומדים במקום. אין משהו שמקדם עיר יותר טוב מאשר חינוך. ואנחנו רואים זכות גדולה לעסוק בחינוך. המקום הזה הוא הבית שלי. המימוש העצמי שלי נמצא כאן. גם אחרי שאני אתחתן ואני אהיה מנכלית וזה, אני אשאר לגור פה, בעזרת השם. התחושה היא טובה כי באמת, באמת רואים שינוי.